תודה רבה גדי, ואני חושב שמה שהיה מעניין הוא שיש פה שלושה אנשי ביטחון וארבעה אנשי ביטחון שאומרים תעזבו אותנו, זה לא עניין ביטחוני בכלל. והמעניין הוא שבכל דיון פוליטי אומרים שהכל הוא הביטחון. ובכל מפלגה מחפשת עוד ועוד אנשי ביטחון כדי שהיא תצליח בציבור הישראלי. אז הביטחון, בסופו של דבר הגענו בהסכמה שבעצם הוויכוח הוא ויכוח אידיאולוגי. ובעצם יש פה תפיסות עולם, ושהביטחון משמש להם כסות כזו או אחרת, ומשתמשים בהם כדי להצדיק תפיסה אידיאולוגית כזו או אחרת. אנחנו ניתן הזדמנות לכמה מהשאלות בקהל, ונתחיל מהליידי, כן. אני רוצה לשאול את שרון, לו ההרצאה הזאת שלך, קודם כל אני מסכימה שאין שום קשר בין ביטחון להתיישבות היהודית ביהודה ושומרון. לא ההרצאה שלך, על הנימוקים של האחד לאחד, ואני אחזור עליהם, אנחנו זוכרים, כן. היו לפני 70 שנה, והם היו מתקיימים פה, בתל אביב, לא הייתה התיישבות יהודית בתל אביב, כי תל אביב הייתה בצפיפות סמוכה, לצפיפות ערבית, ויפו, בדיוק כמו שההתנחלות שאתה מזכיר, קרובה לג'נין, גם בתל אביב אין אזורי תעשייה, גם בתל אביב אין התיישבות חקלאית, אז אם לפני 70 שנה אתה היית נותן את ההרצאה הזאת, או מישהו אחר היה נותן את ההרצאה הזאת פה באוניברסיטה, לא הייתה התיישבות יהודית בתל אביב. תודה רבה. כן, בבקשה, שם. תל אביב היה פה, כן. תל אביב 110 שנה למישהו שכח. כן. כן, בבקשה. שאלה ובקצרה, כן, בבקשה. תודה רבה. כן, בבקשה. אני רוצה להחלוט את השאלה לשאול אריאלי, שהציג חלק מהדברים איזושהי תמונה של מגמת דעיכה בהתאחלויות והזינות. פרסם איזשהו מרכז ושגם קיבל ביטוי ביום עיון של מכון ון ליר, שהוא מציג תמונה די שונה, לא מתאים לאחרונה, מה שעשו למשלות הימין בעיקר, הם פתחו שסתום ביטחון של מצוקת דיור לכיוון השטחים. ולמעשה, אם מסתכלים במגמה, יש קפיצה גדולה מאוד באוכלוסייה שמתנהלת. יכול להיות שהיא לא אידיאולוגית, יכול להיות שהיא באה מטעמים פרקטיים, ואם יצטרכו לפנות זה יהיה פשוט יותר, אבל אולי תתייחס גם לאפשרות היישומית של פינוי. מהו הלוז שבעצם יעמוד על ה... יעמוד להתנגד פיזית באופן אלים, לפחות הסתברותי, למצב של פינוי. כן, שאלה בהחלט, האם בכלל יש מצב של פינוי והאם אנחנו לא בנקודה של האל חזור בעניין הזה, ושאלה אחרונה, כן. בתחום של המדעי החיים, אז בעצם אתה אומר שאנחנו קימה כשחקן מרכזי תורף באקוסיסטם, אתה צריך להגדיר את כל הגורמים שם, שחקנים, וככה זה נראה. דבר שני, הדוגמה שלך בקשר שיצאנו מעזה כאילו היו עבידים בעזה, אבל זה יותר טוב ממה שהיה, וגם אותו דבר, עוד כמה דברים שאנחנו עשינו
ואז אתה חושב שצריך לשמור את ההתנחלויות, ואם יהיו שם עבידות, אבל זה לא המלחמה, ואז אנחנו נשאר שם. אז איך אתה מסביר שיצאנו מלבנון ובעצם יש לנו שקט, ואתה קצת לא, זה קצת לא נכנס לתיאוריה שלך, אני חושבת. ודבר אחרון, שאני מבינה שאתה גנרל ואתה איש צבא, אבל העבדות האלה במלחמת העזה האחרונה, שיש לנו 2,000, מצד שני 2,000 פלסטינאים הרוגים, 500 ילדים, 500 נשים, זה בתוך התיאוריה שלך, זה בעצם נגלקטבל. הפוך. תודה רבה. טוב, אנחנו נעשה את סבב של התשובות, וגרשון, באותו סדר של ההצגה, אז אנחנו נתחיל עם גרשון. קודם כל, שאלו אותי שאלה פשוטה, מה אני עושה עם הפלסטינים. קודם כל, אני אוהב אותה מאוד. עד כדי כך, שאני גם לא מפחד מאיום המדינה אחת. עד כדי כך, שאני אומר, כמו שאומרים בערבית, לא ג'וד אלא ביל מאוג'וד, קרה מה שקרה ומה שטוב, טוב שקרה, אז עשה אריק שרון את מה שעשה בעזה, יש פחות 2 מיליון פלסטינים שהם כיום בריבונות, ואני מוכן לעודד את כל תנאי הריבונות שלהם, ומה שנשאר, אני מוכן לחיות עד כדי one man one vote, ואני מציג להם את הבחירה. בין מתווה רבין למתווה קלינטון יש פער גדול, כי במתווה רבין, בקעת הירדן במרחב הכולל שלה נשאר בידינו, ירושלים מאוחדת לחלוטין, כי אני לא רואה מצב שאפשר לנהל ירושלים מחולקת, אני לא מבין איך עושים את זה, ובתנאים האלה יש להם שטח A ו-B, ואם הם רוצים, תפדלו, ואם אתם לא רוצים, אתם מאיימים עליי שתחזירו את המפתחות מדינה אחת, בסדר. ולמה אני מוכן לזה? בין היתר, מכיוון שבנקודת המוצא של תפיסת עולמי, הכל במאבק, גם אם סידרתי משהו, אין חוזה שמחר יום חדש, לכן בין היתר גם יהודים בחתונה לא מבטיחים הבטחות של אהבה לנצח, מקרים חוזה, כתובה, מחר יום חדש, מי יודע, אהבה גדולה גם מחר יכולה להימצא במקום אחר, הכל דינמי, והכל נמצא במקום של התהוות יום מחדש. בין היתר זה מסביר מה זה אקוסיסטם, לא שיש טורף ולא טורף, זה אומר שזאת מערכת שנמצאת כל הזמן או ביציאה משיווי משקל או בכניסה לשיווי משקל, ושיווי המשקל הוא דינמי. ואני יודע לחיות עם הערבים כי הם במידה רבה חושבים ככה. זאת דינמיקה אחרת ותפיסה אחרת מהתפיסה המערבית. ושורה תחתונה למה שאת אומרת על... רגע. עזה בתוך מדינת ישראל? לא, עזה מדינה. והם כבר מדינה, הם ריבונות מלאה, ואני מוכן לסייע להם, נמל והכל. כן. רגע, חברות, חברים, אחד. דבר אחרון אלייך. אני מאוד מאוד לא אוהב את המבצעים הגדולים בעזה שנעשו, ובין היתר, אנחנו לא יכולים היום להיכנס לעזה בלי מבצע על חטיבתי עם תמיכה אווירית, באש אווירית, שמביאה המון נפגעים, כי איבדנו את היכולת של פעולה כמו שאנחנו עושים היום בשכם, עם 4 ג'יפים שנכנסים ויוצאים, בלי טנקים, בלי אש רבה. נצא לקו נתניה, להגיע לשכם, זה יהיה מבצע על אוגדתי. תודה רבה. שאול, בבקשה. אני אענה ממש בקצרה לגבי שתי השאלות. אי אפשר להשוות, לא התכוון לפני 70 שנה, התכוון לפני 100 שנה. ההתיישבות היהודית הייתה תחת לגיטימציה. הייתה החלטה של הקהילה הבינלאומית כפי שבאה לידי ביטוי בכתב המנדט שניתן על ידי חבר הלאומים. ולכן הייתה זכות מלאה להתיישבות דרך אגב בכל ארץ ישראל, כן, כהזכות שלנו לביטוי להגדרה עצמית בארץ ישראל. אבל אנחנו נכשלנו בעניין הזה, וזאת הרצאה בפני עצמה, וכשנכשלנו קיבלנו את ההחלטה האסטרטגית שאנחנו צריכים לוותר על חלק מארץ ישראל למען הקמת מדינת ישראל. ולכן כבר בוועדת פיל הקונגרס הציוני אישר באופן עקרוני את רעיון החלוקה. ואנחנו אלה שביקשנו את החלוקה. להזכירכם את המכתב של בן גוריון לבבין בפברואר 47, הוא אומר, אם רוצים להגיע לסופיות של הסכסוך, חייבות לקום כאן שתי מדינות בארץ ישראל, מדינה יהודית ומדינה ערבית, ולכן קיבלנו את החלטת החלוקה. והפתרון הזה הוא גם רלוונטי להיום.
היכולת שלנו לשמור את זהותה של מדינת ישראל היא שוב במחיר ויתור על חלק מארץ ישראל, וזה השטחים שילכו למדינה פלסטינית. לגבי השאלה השנייה, שדיברת על, תראה, כל הנתונים שפה נתונים, אתה רואה, אתה יכול גם להוריד אותם מהאתר שלי, לבדוק את כולם, כולם מופיעים בלמ"ס, כולם פרסומים רשמיים, ככה שאי אפשר לשחק איתם. הזרם הזה, תקרא לו הבית היהודי או גוש אמונים לדורותיו, מכיר היטב את המציאות הזאת. הוא מנמק את זה בכל מיני, תשמע, לא בונים, לא בונים. מה זה לא בונים? ברק בנה 5,000 יחידות דיור בשנה, פי 2.5 ממה שבונים עכשיו. ובכל זאת, המגמה היא של 20 שנה של ירידה ושל דברים כאלה. הם מכירים את העניין הזה. ולכן, מגיעה אוכלוסייה יותר חלשה. זה לא רק המאמינים הגדולים. מגיעה אוכלוסייה יותר חלשה כי היא מסובסדת. מסובסדת לא בהרבה מיליארדים, אבל היא מסובסדת מעל ומעבר למשקלה באוכלוסייה וביחס לממוצע ארצי. והדבר הכי חשוב, שהיום מובילים הבית היהודי על הזרמים שלה בתוך הזרם הזה וגם במשרדי הממשלה השונים, זה התהליך שנקרא להתנחל בלבבות. מי מממן את האולפנות? ואת האולפנות הללו לא מממנים אותם בקריית שמונה, שמים אותם פה בתל אביב, בהרצליה, ברמת השרון, כדי לשכנע את האנשים בחשיבות של ההתנחלות וכן הלאה, כי הם יודעים שהם נכשלו, והמספרים מעידים על ככה יותר מכל דבר אחר. עכשיו, לגבי קליטה של האנשים הללו, תראו, בכל התרחישים בסוף אנחנו צריכים לפנות כ-20% מהמתנחלים. 20%. יש שני דברים שצריך לטפל בהם. אחד, מגורים, שניים, תעסוקה. תעסוקה ראיתם. 60% עובדים בישראל. השאר אפשר לקלוט אותם בחישוב שעשינו, מדובר בלייצר 4,000 מקומות עבודה חדשים כל שנה במשך 5 שנים. ישראל מייצרת כל שנה 80,000, אין לה שום בעיה עם העניין הזה. הדבר השני, מגורים. 30,000 יחידות דיור, לישראל יש בפוטנציאל התכנוני המתמשך ומתקיים כל שנתיים, למעלה מ-100,000 יחידות דיור שצריכים להתגבר עם חסמים בירוקרטיים. לכן אין בעיה אמיתית מבחינה טכנית. הרעיון הוא להערך לעניין הזה, כמו שנכתב בדוח החקירה הממלכתית של מצא, הוא אמר, הדבר הכי חשוב שראש הממשלה הזה צריך לעשות היום, זה לבנות תוכנית לאומית לקליטתם של 100,000 ישראלים שיאלצו לעזוב את הגלדה במסגרת הסדר קבע. ואת זה כמובן לא עושים. תודה רבה, וגדי בבקשה. כן, אני, שני דברים. אחד, שומעים? מי שחושב שיהיה ניתן להרגיל את הפלסטינים, למצב הנוכחי, פשוט לא מבין על מה מדובר. פלסטינים דיברו פה הרבה על זכויות אדם, זה לא מעניין אותם זכויות אדם. אגב, בעזה, זכויות האדם הם לא מי יודע מה, אבל פלסטיני הרבה יותר גאה בעזה מאשר בשכם. אני אומר, הפלסטיני הרבה יותר גאה בעזה מאשר בשכם. אם אני הייתי פלסטיני, אני עדיף להיות בעזה. למה? כי שם גירשנו את צהל ושם. זאת התפיסה שלהם. אז הם מדברים על חירות, הם לא מדברים על זכויות אדם. ואי אפשר יהיה להרגיל אף בן אדם לחיות ללא חירות. אז זה צריך ל... עכשיו, דבר שני זה לגבי הפינוי וההסדר וכו'. סליחה? בעזה יש להם חירות על פי תפיסתם, כן. זה שהוא יכול לקום בבוקר ולסוע מרפיח, דרך הניונס ולהגיע לעזה בלי לראות חייל ישראלי בדרך ובלי לעצור במחסום, מבחינתו זאת החירות האולטימטיבית. יש הרבה בעיות אחרות, אבל בסדר, זה דברים, זה עניין של תרבות. תראה, בסוף יש עניין תרבותי שצריך להבין אותו. ואנחנו חיים בצורה שונה, הם תופסים את הדברים בצורה שונה. הנושא הזה של כיבוש, של חיילים, של מחסומים, של מתנחלים, זה דבר שאי אפשר יהיה לעולם להרגיל את הפלסטינים אליו, וצריך למצוא לזה פתרון. עכשיו, האם ניתן או לא ניתן לעשות את זה מבחינת הפינוי וכולי? תראו, שלפני ההתנתקות בעזה, אני הייתי ראש חטיבת המבצעים במטכ"ל, ואז עשינו את כל התוכניות, ובאנו לאריק שרון, הוא היה ראש ממשלה, להציג לו בפעם הראשונה את התוכניות שלנו, והייתה לנו תוכנית שזה ייקח 3 חודשים, כי לפנות את זה, לפנות את זה, ולעשות, הוא הסתכל עלינו, כמעט זרק אותנו מכל המדרגות, אמר, ככה, הוא היה דופק ככה על השולחן, לא ככה, אמר, תחזרו אליי תוך כמה ימים עם תוכנית לשבועיים.
חזרנו אליו עם תוכנית לשבועיים, ובסוף זה קרה תוך 5 ימים. למה? כי אני אומר, בסוף, אם תהיה החלטה כזאת, הציבור הישראלי יירתם אליה, וגם אלה שחיים שם היום, הם בסוף, כל מי שמנסה להפחיד אותנו ממלחמת אזרחים, זה קשקוש, זה קשקוש, זה פשוט קשקוש. הם יבצעו את זה. הבעיה, רבותיי, זה לא אתם. הבעיה זה הנכדים שלכם. צריך אותם לעורר, צריך לעורר את הדור הצעיר. זאת הבעיה, שם הבעיה, האדישות הזאת, זאת הבעיה שלנו. טוב, אני חושב ש... אני לא רוצה לסכם, אבל זה נשמע לי כמו המפעל נכשל, הרעיון ניצח, פוליטית לפחות, והסכנה נוראית. אז שיהיה לנו המשך יום טוב. אנחנו חוזרים בשעה 14:00 למושב הבא.